מהפטרת נחמו נחמו עמי, בהתחלה מדברים, דברו על לב ירושלים, קראו אליה, כי די, נגמר האבון, נגמר הכעס, כדי שהולכו מנחם את עם ישראל. ובמשך הנבואה שמה של ישעיהו הנביא, הוא מדבר על כך שהעולם, אנחנו, כל אחד, מכיר את גדלות השם. פתאום כולם מבינים מה זה מלוא כל הארץ כבודו, מה זה לת אתר פנוי מיני, מה זה מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. כל הנבואה עוסקת בזה. כמה הבל שגה העולם באלילות, בשטויות, ברוע, וכמה טוב לראות את השם. ובאמת זאת הגאולה. הגאולה, שאנחנו מדברים על קיבוץ גלויות, ארץ הפריה, בניין ירושלים, זה הכל הכנה לדבר הגדול והאמיתי שראו כל בשר כפי השם דיבר. את זה אפשר גם היום. אם אנחנו רוצים להתחיל את הגאולה ולמשוך אותה אלינו, זה אפשר כבר היום. אדם ירגיל את עצמו להתבונן, לראות כמלוא כל הארץ כבודו. כי באמת, ממש אין אתר, באמת, באמת אין אתר פנוי מיני. אם אדם מתבונן, היום יש כלים לראות את זה. לראות את זה, ולמה צריך לחכות? אפשר להתחיל. קדימה.